התקפה האחרונה. הכדור אצלך. אתה מחליט לזרוק לסל. אתה יודע איך מרגישים לקלוע את הזריקה המכריעה ולנצח? כמו לסדר תיק, כמו לנעול נעליים, כמו לעלות לסל, לרדת מהסל, לראש מדהים, להיכנס למגרש, כמו לשחק כדורסל. ניצחת. עזרו לילדי אילן לנצח בכל יום מחדש. ב-13 במרס יום ההתרמה לאילן. היוזמת ומפעילה פעילויות ספורט שיקומי ותחרותי לילדים בעלי מוגבלויות. לתרומות, ייכנסו לאתר אילן.